לכולן ותודה שחזרתן לעוד סרטון שלי, איזה כיף שאתן פה איתי. אז היום זה סרטון של מומלצי החודש, הפעם לא יהיו מאכזבים כי לא מצאתי כאלה. זה באמת תקופה שקצת יותר קשה ללכת ולקנות ולהתנסות, אז כן אספתי לכן כמה מוצרים שאהבתי ואני חושבת שהם שווים את ההשקעה. אז כמו בכל סרטון של מומלצים ומאכזבים, חשוב לי לציין שיש מוצרים שאני מקבלת לסקירה, שאני מקבלת להתנסות, ואני לא מחויבת בשום צורה להמליץ עליהם. אז יאללה, בואו נתחיל. אז המוצר הראשון שאני רוצה להמליץ עליו זה הפריימר הזה של ביוטי קר. זה פריימר שהוא בעצם מתקן גוון אור. מה שכתוב עליו זה לטשטוש והסתרה של כתמים אדומים באור, סומק טבעי ואדמומיות. אני חייבת לציין שהפריימר הזה לגמרי עושה את העבודה, והוא גם מחזיק את האיפור ממש ממש טוב על האור כל היום, נראה מצוין. המחיר שלו זה 9.90, שוואלה אי אפשר שלא להתייחס למחיר, אפילו שהוא לא נופל מפריימרים יותר יקרים, אבל המחיר שלו זה בהחלט יתרון, אז לגמרי מומלץ. המומלץ הבא זה הברונזר של פלורמר. בעצם הברונזר הזה הוא קונטור יבש, והגוון שיש לי זה מט מוקה 07. מהרגע שהוא הגיע אליי אני משתמשת רק בו. קודם כל הגוון שלו יפהפה, אפשר לראות אותו עליי, אני חושבת שהוא מחזיק לי במהלך היום, הוא לא יורד, יש ברונזרים ששמים ואז לאט לאט זה נהיה מטושטש יותר, אז זה ממש לא קורה פה. הגוון מאוד מאוד יפה, ותראו לבד ותשפטו, אז בהחלט מומלץ ביותר. ואם אנחנו כבר מדברות על ברונזר, אז איך אפשר שלא לדבר על מברשת לברונזר? זו מברשת שקיבלתי באירוע של גילטי. בעצם קיבלנו חבילה שכל מיני חברות תרמו דברים, ואשלי וקסמן בקשי בעצם תרמה את המברשת הזו לברונזר, ואני חייבת לציין שזו המברשת המושלמת לברונזר. תקשיבו, באמת החלפתי מלא מברשות וגם ביקשתי שתייעצו לי, ובאמת היו מלא המלצות, וממש באותו השבוע הייתי באירוע וקיבלתי את המברשת הזו, ומאז, הנה אפשר לראות, אני משתמשת רק איתה. אני חושבת שהגודל שלה הוא בדיוק מה שצריך לברונזר. הכל כאילו אני אוהבת בה, אז אין יותר מדי מה לפרט. אם אתן גם מכירות את המברשת הזו, תגידו לי למטה, ואם יש עוד מברשות של אשלי שהייתן ממליצות לי לרכוש, אז תגידו לי למטה, אני ללא ספק אשקיע בזה אם יש לכן עוד המלצות עבורי. ההמלצה הבאה שלי זה המוס לשיער של עמיקה. אז באותו אירוע קיבלנו גם את המוס הזה לשיער, וככה לא השתמשתי בו, אני פחות משתמשת במוסים, עד שיום אחד כבר לא יכולתי לסבול את השיערות הקטנות האלה שעולות פה, ויש לי פה שיערות קטנות בפוני, ואמרתי טוב אני אנסה את המוס, לא יודעת, אולי זה יסדר לי משהו בשיער, כי ספרי מאוד רואים שאת עם ספרי וזה מעצבן אותי. הספרי שהוא בדרגה 4-5 החזקים רואים כאילו שיש לך לק שהתייבש על השיער, ואני לא אוהבת את זה. אז ניסיתי והתאהבתי, תקשיבו, זה המוס המושלם. קודם כל צריך ממש מעט ממנו, אני איתו עכשיו, וכאילו זה לא בולט ששמת משהו על השיער, בעיקר אם אני אתן סירוק, זה לא סירקתי את השיער אחרי זה, אם אחרי שהוא מתייבש טיפה אני טיפה אסרק אותו, אז בכלל לא יהיה זכר לזה ששמתי מוס. אז תקשיבו, באמת סופר מומלץ, אני ממש ממש מרוצה מהמוצר הזה. אני יודעת באמת שהמוצרים של עמיקה מאוד טובים, אבל המוס הזה בינתיים באמת הפייבוריט שלי אצלם, נראה לי. יש לי את השמפו יבש שלהם, את הפריימר, הפריימר מעולה, המלצתי עליו גם, השמפו גם סבבה, אבל זה מאסט, כאילו מי שסובלת מסערות קטנות ומציקות שעולות וזה מעצבן אותה, אז צריכה לרכוש את המוס הזה ללא ספק. המוצר הבא ששמעתי עליו רבות זה שמן המפ, שהוא בעצם מופק מזרעי הקנאביס. היה לי מאוד מעניין לנסות, וככה האמת קיבלתי אותו כבר לפני חודש בערך, ולא התנסיתי, ובשבוע האחרון התחלתי ככה לפני השינה לשים אותו. מה שיש לי פה זה של ביוטי קר, המחיר שלו הוא 14.90,
אבל בגדול שמן המפ אפשר למצוא במלא חנויות, יש כל הדברים הטבעיים, אז באמת אין בעיה למצוא אותו, פשוט נראה לי שבאמת המחיר של ביוטי קר הוא הכי זול. בקיצור, התלבטתי כזה אם להמליץ, אבל אני לא חושבת שזה צירוף מקרי מה שקרה לי, אז אני אספר לכם מה קרה. הייתי לפני הימים האלה בחודש המעצבנים, כן, והתחילו לצאת לי פיצונים. יצא לי פצע ראשון, יצא לי פה, ממש עם מוגלה כזה, הוא לא היה גדול במיוחד, אבל יצא פה, והתבאסתי בשקט. ולפני השינה עשיתי את שגרת הטיפוח שלי, שמתי סרום, שמתי קרם, ואז אמרתי, טוב, אני אנסה לשים את השמן הזה. אני קמה בבוקר, אני רואה שהפיצון ממש ממש יבש כבר, הלכתי, שטפתי פנים, שגרת בוקר, שטפתי פנים, והוא ממש נפל. אחרי ששתפתי שמתי לב שהוא ממש נפל, נשאר סימן קטנטן, ואחרי יומיים כבר לא היה כלום. ואני אחת שמפוצצת חדשקונים בדרך כלל, אני לא יכולה לסבול את זה, ואז נשאר לי צלקת, נגיד פה יש לי צלקת כבר חודש בערך, זה עובר לאט לאט אבל זה עדיין לא עבר. אמרתי, וואו, יכול להיות שזה בגלל השמן, אוקיי, לא נסיק מסקנות. יום אחרי זה יצא לי עוד חדשקון פה, כאילו מה? אמרתי, יאללה, אני שמה אוטום את השמן, וזה קרה שוב. ואז אמרתי, טוב, אין מצב שזה צירוף מקרים, כאילו כל פעם עם השמן הזה. אז אני ממשיכה לשים אותו, והפנים שלי ממש חלקות בשבוע האחרון. לא יודעת, כאילו, תנסו, זה עולה סך הכל 15 שקלים, אין לכם מה להפסיד. אני לגמרי הולכת להביא, כאילו, לנסות לאימא שלי, לאחותי, כי לדעתי עלינו פה על משהו, אז תקשיבו, סופר מומלץ. תספרו לי אם אתם משתמשות בשמן הזה גם, באמת מאוד מאוד מעניין אותי לשמוע אם יש פה בנות שהסיקו מסקנות מהשמן הזה, אני ממש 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 רוצה לדעת. המוצר הבא שאני אמליץ עליו זה מוצר שיש לי מלא זמן. הזמנתי אותו באתר הפולני לפני שנה כבר בערך, וזה מוצר של חברת רבולושן. זו פלטה של רבולושן עם סוף שהיא יוטיוברית, ובעצם הזמנתי אותה באתר הפולני לפני בערך שנה, היא עלתה לי באזור ה-30 שקלים, ולא כזה השתמשתי בה. ועכשיו במהלך ההסגר נהיה לי משעמם, התחלתי להתאפר והתחלתי להשתמש בה, והיא ממש מצוינת. קודם כל אני עכשיו מאופרת איתה, הצללית שיש לי זה עם הפלטה הזו. הצלליות מאוד פיגמנטיות, מאוד קל לעבוד איתם, אפילו אני שאני גרועה באיפור יוצא לי משהו שהוא סבבה יחסית. המחיר אי אפשר להתעלם ממנו, זה 30 שקלים. אני יודעת שהם הגיעו לארץ לאחרונה, אני לא יודעת מה המחיר של זה בארץ, אבל ראיתי פלטות ב-30, ב-40, לא יודעת בכלל אם יש את הפלטה הזו, אבל אני אשאיר לכם לינק לאתר הפולני, למרות שעכשיו הם לא עושים משלוחים, אחרי שהמצב יירגע הם יחזרו לעשות, אז באמת אני אראה לכם ככה את הצבעים. מלא מלא צבעים מגוונים שאפשר לעשות מזה, פשוט מלא לוקים. ולא יכולתי שלא להמליץ על זה, באמת היא אצלי כבר כמו שאמרתי שנה, ורק לאחרונה התחלתי להשתמש בה וממש ממש ממש אהבתי אותה. נמשיך למוצר הבא, שזה מוצר ששלחו לי, של חברת SR Cosmetics. בכללי אני אוהבת את המוצרים שלהם באמת, כל פעם שמציעים לי לשלוח איזשהו מוצר אני ישר אומרת כן, כי אני עפה על המוצרים שלהם, אבל המוצר הזה עפתי עליו במיוחד, ואני אפילו אראה לכם, כאילו שתבינו על מה מדובר. קיבלתי אותו לפני חודש בערך, לא זוכרת בדיוק, והייתי אצל ההורים שלי, אז אני, אימא שלי ואחותי, עשינו מלא מסכות, ועשיתי גם פה כשחזרתי לבית, כי היא עושה אור מושלם. תקשיבו, היא עושה אור רך בטירוף, היא כאילו מזינה את האור, והאור מרגיש חלק ונעים, ובגדול זה מוצר שאפשר להשיג אצל קוסמטיקאיות שעובדות עם החברה. אני לא חושבת שאפשר להשיג את זה באתר, אם אני לא טועה אי אפשר להשיג את זה באתר, אז או שתפנו אליהם אולי באינסטגרם לשאול דרך מי אפשר להשיג, אז כי זה באמת מוצרים של קוסמטיקאיות. והמוצר האחרון שאני רוצה להמליץ עליו, שאני לא בטוחה שאני רוצה לעשות את זה, אבל אני אעשה את זה כי אני אוהבת אתכן, זה הבושם המושלם הזה של דיור. הרבה פעמים שואלים אותי איזה בושם אני משתמשת בו, אז באמת פעם מאוד הייתי אוהבת את השנל, המודמוזל, קניתי כמה פעמים, הצ'אנס,
אבל נמאס לי מהריחות. המודמוזל חרוש בטירוף, כאילו סורי, יש לו ריח מהמם, מי שאוהבת אותו בכיף, אבל באמת מריחים אותו כבר בכל מקום, ורציתי משהו קצת יותר מיוחד, וזה בושם שהאמת הרחתי אצל אמא שלי, ופתאום נדלקתי עליו. קוראים לו פור פויזון, זה הבושם הזה. תגידו לי אם יש מישהי שמכירה אותו וגם משתמשת בו, תספרו לי, כי זה בושם שאני לא יודעת, אין לו מספיק תשומת לב לדעתי, אין אותו בכלל בכל חנות, כאילו בכלל אין אותו חנות, די קשה להשיג אותו, כאילו פעם אחת הבאתי אותו מהדיוטי פרי, ופעם אחת, אני לקחתי את זה לאמא שלי. בסופר פארם, אין בכל סופר פארם, צריך להזמין. לא יודעת אם יש בכלל אופציה להזמין, כאילו דרך חברה שלי שעובדת שם, היא הייתה יכולה להזמין לי, אני יודעת. ובמשביר הייתי בסניף אחד, אין את זה בכל סניף. אז אם אתן רואות את הבושם הזה, תריחו אותו, תקשיבו, יש לו ריח מיוחד בטירוף, ואני חושבת שזה ממש כיף להיות עם ריח מיוחד. אני רק מקווה שהוא ימשיך להיות מיוחד אחרי ההמלצה שלי, שלא פתאום כולם יקנו אותו. אבל כן, מה אני אהפה על עצמי, כאילו כמה צפיות כבר יש לי. אז תקשיבו, אם אתן רואות את הבושם הזה, תעשו לעצמכם טובה, תריחו אותו. יש לו ריח מדהים, מדהים, מדהים. עליי הוא גם מחזיק כאילו כל היום, אפילו כשאני הולכת להתקלח, אני יוצאת, ועדיין יש את השאריות האלה של הבושם. אז אני סופר ממליצה. זהו, זה היו ההמלצות שלי להפעם, אני מקווה שנהנתן. אם אתן קונות משהו בהמלצתי, תספרו לי או בתגובות או באינסטגרם, תגעו אותי בסטורי, אני ממש ממש אשמח לראות אם ככה קניתן משהו מההמלצות. אם יש פה מוצרים שגם אתן משתמשות בהם, אני ממש אשמח לשמוע מה אתן חושבות עליהם, ככה תמיד כיף לשמוע עוד דעות של אנשים. וזהו, כמובן שאני אסיים לבקש מכן להשאיר לייק לסרטון אם אהבתן אותו, להשאיר תגובה, וכמובן להירשם לערוץ אם אתן עדיין לא רשומות במקרה. אני אוהבת אתכן ואני שולחת לכן מלא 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 נשיקות. ביי ביי.